שלום, לפולים ליד הבית? מקדש נעלה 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 בבית המקדש נעלה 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 בירננה נשתחווה נעלה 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 הבית המקדש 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 בירננה נעלה בירננה נשתחווה בירננה נעלה, ירננה, נשתחווה. נעלה, נעלה. בשביל בית המקדש צריך קורות עצים ענקים. ענקים, מאיפה יש לנו כאלה קורות? אין בארץ. מאיפה יש כאלה קורות? מלבנון. מלבנון. ויתן אלוהים חוכמה לשלמה ותבונה הרבה מאוד. ותעד חוכמה שלמה וכו' וכו'. וישלח שלמה אל חירם לאמור. אתה ידעת את דוד אבי כי לא יכול לבנות בית לשם אדוני אליו מפני המלחמה שסבבו. ואתה הניח אדוני אליי לי מסביב ואין שטן ואין פה גרה. אני צריך שאנשים, מי שיודע בעל פה, שיכינו שיר של יום. רוצים להגיד לשם שיכינו מי שיודע בעל פה. Ay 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 besimachtim bevet filatim Ay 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 besimachtim bevet filatim Bahadu yoti Ay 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 besimachtim bevet filatim ay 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 Welcome to the temple mosque. Say the temple. Say the temple. We cannot do anything spiritual. עוד מישהו צריך לדבר באנגלית? כן. בואו. שתיכם בואו. יאללה, בואו אליי, בואו. בואו להקשיב להסבר שלי, אף עוד שאלה נזמן למעלה. Don't pick up stones from the ground. Don't take all this from the trees. You are going to the police officer's escort. This is the entrance. The exit is from the chain gate. Okay? Right. You are going around and you're going out. Okay? We cannot sing inside a temple. We cannot walk inside a temple. Okay? Can I tell you a joke? Yes. Okay. Can you hear your jokes? Yeah, Leonie. Where are you? They're just sitting there laughing at us. They're just laughing at us. Who's laughing at us? I love it. You know, just what are they, you know, whatever. I find it funny. נכנסנו פנימה לתוך הר הבית, פה זה המקום להזכיר את דוד המלך,
ירושלים, שיר המעלות את דוד, שמחתי, אומרים לי, בית אדוני נלך, הנה המקדש פה, ירושלים, עומדות היו רגלינו בשערי ירושלים, אנחנו פה בשערים, בשער ירושלים, ואנחנו הולכים במצד שמאל שלנו, אנחנו רואים את בית המקדש, זה המבין הזה, הרבה דברים יוצאים, אנחנו לא רואים אותם. שימו לב שיש פה המון עצים, כמובן, כתוב, לא תיטע לך אשר רק עולץ עץ על מצווה אדוני אליך אשר תעשה לך, לא יהיה פה שום עץ, אין פה שום עץ, לא צריך להיות. אבל אנחנו רואים פה עכשיו את החומה שמקיפה את בית המקדש, ומצד שמאל ימין, בדיוק מתחת לכיפה נמצא בית קודש הקודשים. ששם נמצא בבית המקדש הראשון, ארון הברית, עם לוחות הברית, ובית המקדש השני, שאין לנו את הארון, נמצאת שם אבן השתייה, אבן ענקית, ושם ביום הכיפורים, הכהן הגדול, היה שם את המחתה על אבן השתייה. קצת אחרי, מצד ימין של קודש הקודשים, יש לנו את ההיכל. בהיכל נמצאים לנו שולחן שעליו נמצא לחם הפנים, המנורה. המנורה שעליה אהרון מטיל את הנרות בבוקר במזבח הקטורת. וכמו שאמרנו, אחת השערים שאנחנו רואים בו, אחת על... אלה העצים שחירם מלך צור שלח לבית המקדש הראשון. אותו שיר מעלות שאמרנו בהתחלה, שיר מעלות לדוד שמח. לא, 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 פתאום. דוד המלך יודע... אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום. ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. אמרתי לפני כן שצריך פה להשתמש הרבה בכוח הדמיון. פה לא צריך דמיון. אוקיי. There's a story about Yosef Meshita. When the Romans started to destroy the Beit HaMikdash, they wanted the Jew to start, to be first. So, so they said, whoever goes in first will get to keep something from inside. So he went in, and he brought out the menorah. They said, no, this you can't keep this. So they said, go in again. Now again, he didn't want to go in. We said, if you don't go in this time, we're going to torture you to death. And that's what they did. And still he wouldn't go in. So the question is, what changed from before he went in to after? And I'll tell you in a minute. What changed was that he went inside the Beit HaMikdash. That's what changed. So once he was in contact with the holiness there, he wasn't the same person as he was before he went in. So that's the story from right here.